איזה יופי. אתה מתגלגל, מתגלגל. אני אצחק. אני אמנה להסתובב. אז לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. כן, אבל לא, אה, דבר, חזרה, דבר, תחזור. מה? זה כנבר לי, אתה תחזור את הדברית, איך אני אצלם? אה, אני אשמע עוד אחד. עכשיו שמתי לב. תשמע, עד בגלל מה שגילית לי, אהבתי נתונה לך לנצח. כל מה שאתה צור, אני יכולה לתחל את הלפעמים. לא, אה. Thank you.